אני כמנהלת נכנסת לאגף של ביטחוניים בכלא שאתה. אני נכנסת לתא, האסירים שותקים. גם אם אני יודעת שיש שם אסיר שעבר התעללות בלילה, או שהוא סתם חולה וצריך להוציא אותו למרפאה, הם לא יגידו לי, הם לא יתנו לעשות את זה, הם לא ישתפו פעולה. יש דובר של האגף, והוא מייצג מול ההנהלה את הצרכים של האסירים. כך זה הרבה מאוד שנים. הם תופסים את עצמם כשבועים, כלוחמי חופש, ואנחנו רואים בהם טרוריסטים. אחת הסכנות והחולשות זה העניין של השגרה. השגרה מצד אחד, אסירים מאוד מסוכנים, מצד אחד השגרה היא מאוד מרדימה. זה דברים שחוזרים על עצמם וכל משמרת אתה עושה את אותו דבר. צריך כל הזמן לדאוג שיהיו שוברי שגרה, דברים שגם מבחינת האסירים, שהם לא יכנסו לאיזושהי שגרה שהם יודעים שמרדימה אותנו והם יתחילו לעשות כל מיני דברים. אז למשל, העברות בין תאים... והעברות בין בתי סוהר לבתי סוהר, שלא יישארו יותר מדי זמן. אני שואלת את עצמי עכשיו, איך בכל זאת זה קרה, חפירה של תעלה שלא קורית ביומיים וגם לא בשבועיים? איפה הם החביאו את החול? הסוהרים נכנסים כל הזמן, חלק מהשגרה זה לבדוק את התאים, פעמיים בשבוע, פעם בשבוע, בדיקת סורגים, בדיקת בלטות, בדיקת רצפות, ופה לא מדובר על בלטות. פעם היו בלטות, עכשיו יש... סבכה של בטון וברזל, ובכל זאת הם הצליחו לחתוך ולהגיע לחלל הזה. כאילו, אנחנו מכירים את זה. התרחישים האלה כבר קרו בעבר. יש כאן שרשרת היסטורית, ולמרות כל הלמידה הזאת, בכל זאת הרמה שקרה, אני ממש ממש מחכה לשמוע את התשובות.